אני שמחה להיות בתוכנית 555, והיום אני מארחת את רינה, חברה, אומנית, אפשר להגדיר המון דברים, נעמיק, אבל לפני זה אני רוצה להודות לששת הנשים המופלאות שמאפשרת את הפלטפורמה החברתית הזאת, ונותנת לנו הזדמנות להיכנס לחיי אנשים ככה, לשמוע סיפורים, על בחירות בחיים. אז רינה, שלום לך. היי. את רינה אני מכירה המון שנים. זה התחיל בעבודה משותפת, והפך לחברות קרובה מאוד. התחלנו בפרויקט משותף, של מפגש נשים ערביות יהודיות בחיפה, בבית הגפן. זה ככה מתחבר לי לנשים הפעילות והאקטיביסטיות כאן. ורינה, כך התלבטתי ובחרתי, מאחר ואני מכירה אותך, וכאישה מעניינת, מובילה ומשפיעה על חיי לפחות. אני אשמח ככה לשמוע מה זה בחירה בשבילך. אנחנו בחיים שלנו כמה פעמים ככה נאלצים לבחור בכל מיני בחירות, אם זה קטנות, גדולות, משמעותיות, אם זה בנושא אישי, תעסוקתי, כל הגוונים של בחירות. מה זה בחירה בשבילך? קודם כל שלום, אני מתרגשת להיות כאן האמת ושמחה מאוד לדבר איתך בשיח הזה. אני הרבה חשבתי על בחירות שלי וחשבתי איזה בחירה הייתי רוצה לדבר כאן, והחלטתי בסופו של דבר על בחירה בתקופה יותר מאוחרת של חיי. אני במקצוע שלי מטפלת באומנות, אני גם עוסקת בטיפול, מלמדת טיפול באומנות, גם מעבירה סדנאות בטורקיה, אני טורקיה במקור, שעוסקות בטיפול באומנות, ואני מאוד אוהבת להתעסק באומנות, למדתי בכל מיני מסגרות במהלך הרבה מאוד שנים, אבל עבודות שלי תמיד היו במגירות. יש לי מגירות ויש לי מחברות, אני מניחה שיש לא מעט נשים ואנשים באותו מקום מבחינת סיפורים או מוזיקה שכתבו או ציורים שציירו, היצירה, איזה מקום ליצירה. אני יכולה להגיד שאפילו כמטפלת באומנות יש רגעים כזה שיכולתי להסתכל על סטודנטיות שלי או מישהו שבא אליי מציירים וקצת מקנה כזה, אני גם רוצה יותר מקום וזמן לצייר. אבל כמה שעשיתי את זה וקצת, ולמדתי אצל כמה אמנים, תמיד העבודות שלי היו במגירות. עד שחברה שלי הגיעה מטורקיה להעביר סדנה בארץ על סודות, סדנה פסיכולוגית, כן, עם עוד מישהי מהארץ על סודות, ואני ארגנתי להם חדר במוסד שבו אני מלמדת, אמרו לי, תבואי גם, תהיי בסדנה הזאת יחד איתנו. ואז בסדנה, בתוך תהליך של בירור נושא הסודות, וסודות זה נושא מאוד מעניין, איפה זה פוגש אותנו, ומה זה סוד, ואיך זה משפיע, לקראת סוף הסדנה אמרתי, הסוד שלי זה זה שאני מציירת. פתאום הבנתי שבאיזשהו אופן אני שומרת את האהבה שלי, את היצירתיות שלי, בתוך מגירות סגורות כאלה, בכל מיני תיקיות ומחברות ומגירות. וזאת הייתה האמת, אני מספרת את זה ככה, אבל זה היה סערה נפשית מבחינתי. זאת אומרת, זאת הייתה סערה להבין את המגבלה שאני שמה לעצמי בעניין היצירה שלי, האומנות שלי, להציג אותו לעולם או לשמור עליו כסוד. אותה חברה ששמה לילה נברו, שאחרי הסדנה באה אליי הביתה לבקר, היא אמרה לי, תראי קצת את הסודות האלה, ואז התחלתי להראות לה את העבודות שלי, ואז היה שלב שהיא ממש מין כעסה עליי, היא אומרת, איך יכול להיות שאת שומרת את הדברים האלה בתוך מגירות, ולא משתפת בעצם, לא מספיק נדיבה לתת לעולם מהיצירה שלך, משהו כזה, ואז בעצם היא אומרת, בואי נצא, אני גרה בקריית טבעון היום,
בואי נצא לחפש חלל שבו תציגי עבודות שלך, וכך אנחנו יוצאות לסיבוב, והבחירה הזאת שלי, שהיא לא הייתה קלה, היא הייתה בהחלט איזה מין טלטלה, להגיד אוקיי, אני אנסה לעשות תערוכה באחד החללים בטבעון, והייתה לי באמת תערוכה ראשונה כחצי שנה אחר כך, באתר הנצחה בטבעון, שנקרא בדרך מאיזמיר, שזו עיר בה נולדתי. חושבת שהיית באולפת, אולי לא היית בארץ, אני לא זוכרת. אני זוכרת באמת את היום הזה שאנחנו יושבות ומנחות ביחד, אחרי זה 3 שנים עם הקבוצה, ודרך אגב, בסוף הסדנה היא אומרת לנשים, אם אתם מוזמנות, כאילו, אומרת להם, אתם מוזמנות לגלריה, יש לי, אני מציגה, כאילו,